יש זקנים שמגיעים למושב זקנים, יש לך איזה בעיה? יש לו בעיה של סמים. הוא אומר לו, מה? בעל הבית אומר לו, מה? בגלל זה יש לך בעיה של סמים? הוא אומר לו, יש לי בעיה שאני לא יודע איפה סמים כל דבר. תראו כמה אנשים מגיעים לתמר, יש להם מאכלת עצר מים. למה? התרדות, בעצם, באמת. לכן, רבותיי, מי עכשיו אדם צריך להתפלל, אל תעשבני לעת זקנה, אל תשליכני לעת זקנה. לכן, פורענות, מה זאת אותיות של פורענות? פרע, הפה של האדם. לכן, רבותיי, בימי החנוכה, האדם צריך לברך. כמו שאמרתי, השמן שנשאר, כל פעם אחרי שנשאר השמן, ישמור אותו, יאסוף אותו 8 ימים, וכל פעם שהוא לא מרגיש טוב, ימרח את זה על המצח. כי הכל מתחיל מהשפע של האדם. השכינה, רוב השכינה שוכנת על המתח של האדם. משם שורה על האדם. אדם ישים קצתו מרגיש טוב, עצבי, מתח וזה, קצת מהשמן, מרגיש טוב. מה זה? לא על המצח, מסכן, מעלה ירח ירח של זיתים, פה, על הקודקוד. משם מתחיל, הכל מתחיל. אחרי שנשאר, נשמור כל פעם וכל השנה נשמור. במקום ללכת לרופא, יש רופאים, כל דבר כדורים, כדורים. הייתה אישה שהרגישה טוב, הרופא הביא לה 2 כדורים. אמר לה, לפני שתשני, קחי כדור, אם תקומי בבוקר, תקחי עוד כדור. כל הכדורים האלה, כל הכדורים האלה מזיקים. אדם, בזמן המה לוקחים אפיקומה, לוקחים את השמנים האלה, שבעיקר שאדם מסתכל אחרי שנגמרות חנוכה, חצי שעה יסתכל עליהם, ואסור לאנשים חצי שעה לעשות עבודות. לא לספור דולרים, ולא לסרור, ולא לתגן, ולא לאכול סוכריות, כן, אבל לא לבשל, כל הדברים האלה. לקחת כיסא, לשבת אדם קרב ולאכול, אין בעיה. אבל, לעבוד אסור. חשוב שהכלב לא יהיה ליד אדם. אדם שיש לו כלב בבית, שלא יהיה ליד תורת חנוכה. אסור כלב בבית, עד לעבור על תורת חנוכה. תסגרי אותו בחדר. אם את רוצה לזכות אותו שאני אמין או כל הדברים האלה, Yeah, I'm going to go.